התחילו טילים, חברה שלי מקבלת טלפון מאחת התצפיתניות בנחל עוז, בוכה ואומרת שהיא מזהה מלא אנשים שרצים על הגדר ורואה אצלי טרקטור שהיה מגיע לשם כל יום, כל בוקר, במשך שנים. משהו שהוא היה ממש שגרתי. מצוק איתן הייתה הסכמה שהם יוכלו לרדת עד גבול מסוים, ברור, לא לגדר, אבל שנים על גבי שנים, שגרה, זה מה שלימדו אותנו, זה מה שלימדו את הקודמות של הקודמות של הקודמות. אבל כשאת באת לפה כבר היה מצב שהטרקטור הזה עובד קרוב לגדר, והחקלאים האלה עובדים, ואלה בסוף שהתהפכו עלינו. הם אלה שבסוף חצו, כן. מחבלים נתפסים לשטחנו עם טנדרים ואופנועים ונשקים ורעל בעיניים, מה שלא ראיתי בחיים. מפוצצים את הגדר ומצליחים להגיע לשטח הארץ.